דבר התורה הזה מוקלט בשדה התעופה בן גוריון, בדרך לליווי של עוד זוג שליחים יקר לקראת שליחות משמעותית וטובה בעזרת השם. אחד הדברים שמאפיינים את העבודה של השליחים והשליחות שלנו הוא באמת הזמן הזוגי המשותף שמושקע בעבודה בשליחות. זה כמובן משתנה בין שליחים שונים וקהילות שונות, התפקידים משתנים, אבל בגדול נראה לי שאפשר לומר שרוב השליחים שלנו והשליחות עובדים יחד ונמצאים יחד הרבה הרבה יותר ממה שמכירים ורגילים כאן בארץ. ברוב המקרים זה כמובן מוביל לחיזוק הקשר ולשיפור והעצמה שלו, אבל לפעמים זה גם מוביל לאתגרים כאלו ואחרים. פרשת השבוע שלנו מזכירה לנו שבדיני בכורה, בדיני ירושה, הבן הבכור חייב לרשת את חלקו, לא משנה באיזה מצב, ואפילו אם הוא בנה של האישה השנואה. פרשנים שונים מדברים על עניין סמיכות הפרשיות, יש כאלו שגם מחדדים את כבודו של הבן הבכור, זה לא אשמתו שהוא בנה של הבן השנייה, שהוא בנה של האישה השנייה. אבל הרב נבנצל, איש העיר העתיקה, קורא את הפסוקים האלו ברגישות כמדברים דווקא בכבודה של האישה השנואה. הרב נבנצל כמעט קופץ, איך יכול להיות כזה מצב? איך יכול להיות שקשר שהתחיל מאהבה ומחיבה ומחיזוק ומערכה כל כך גדולה הופך למצב שבו אישה היא שנואה? איך בכלל הגענו למצב הזה? הוא מנתח בעריכות את הקשיים הזוגיים ואת האתגרים השונים שאיתם אנחנו מתמודדים ומציע לנו לקרוא את הפרשה הזו כתזכורת לעבודה זוגית חשובה, על הכרת הטוב, על הערכה, על הבנה, על חיזוק האהבה לבן או בת הזוג שלנו ועל כל מה שהם עושים למעננו. אז אם אתם מספיקים עוד לראות את דבר התורה הזה לפני השבת, נסו לקנות עוד משהו נחמד, לומר מילה טובה ולקחת את הפסוקים האלו כשיעורי בית עבורנו, עבור כולנו, לחיזוק הקשר הזוגי שלנו. שבת שלום ומבורך.